בקיץ האחרון התבקשתי להשתתף בתוכנית טלוויזיה שנקראת בראבו. זוכרים? הייתי חבר בצוות השופטים, ולהזכירכם, זו תוכנית לגילוי כישרונות צעירים בתחום המוסיקה, המשחק והבידור, וכמה כישרונות לא מבוטלים השתתפו בתוכנית הספציפית ההיא, אלא שמי ששווה את לב כולם במתיקותו, בכישרונו, בזמרתו, היה ילד אחד קטן, רק בן 10, ששר את השיר דברים נסתרים של זוהר ארגוב, סחף איתו את העולם כולו, וזכה במקום הראשון. זכרנו אותו, הוא איתנו כאן היום, זמיר קטן, שישיר את דברים נסתרים. קבלו בבקשה את אדי. כישרון קטן אבל גדול, לאבא שלו אגב קוראים בני, וגם הוא יופיע איתו מיד. ובסך הכל בן 12, אפילו בר מצווה עוד לא הייתה לו, אבל הוא כבר הוציא דיסק שנקרא שירין, שזה בשפה הבוכרית נקרא מתוק, ופגשתי אותו למטה, הוא באמת ילד מתוק ומקסים. הוא הופיע בלהיות כוכב בתוכנית בראבו, וזכה בשנה שעברה במקום הראשון בתוכנית בראבו המחוזית באר שבע. לפני שבוע גם הוא חזר מיורו דיסני, זה הפרס לזוכה במקום הראשון. תנו לו רגע מחיאות כפיים, אני רוצה לדבר איתו גם. אדי שימונוב.